שוב תודה שבחרתם לעוף על החיים עם יואב מאור ואליאור זכאים. ברוכים הבאים, איזה כיף שאתם נמצאים פה. ברוך הבא יואב, מה שלומך? שלומי מצוין, מה שלומך? מהמם, מדהים. אני מצטער ככה אם אני עם קול צרוד קצת. אני הייתי אתמול בסדנה מטורפת לבוגרים החדשים שהצטרפו אלינו למשפחה. אז עמכם ועמך סליחה. אבל אנחנו לא הולכים לוותר על פרק. אני אוהב אותך גם כשהקול שלך קצת צרוד. יש בזה אפילו משהו קצת, אתה יודע, קצת סקסי כזה, מחוספס. וזה, כן, אני אוהב, אתה יודע, כזה... שלום לכם, כאן אליאור. ז'בו עושים לגבר. אני אליאור, אני עושה מלא כסף. יש בזה משהו כזה, like a boss. זה חוקי הצלחה, גם כשאתה צרוד, וגם אחרי סדנה מטורפת אתמול של 4 שעות רצוף, שאתה מדבר ועומד על הרגליים, אתה צריך לקום בבוקר ולהמשיך לתת ערך לעולם. כי אתם המשפחה שלנו, אז ברוכים הבאים, משפחת עפים על החיים, לפרק נוסף בפודקאסט. איזה כיף שאתם איתנו. איזה כיף שאתם איתנו. וואו, מה מחכה לנו בפרק הזה, יואב מאור? פרק 38. למה אני תמיד אומר יואב מאור? למה זה לא יואב? יואב מאור, למה אני תמיד? כי טוב, אולי אני רגיש את המותג. אתה אוהב להגיד את כל המותג. אני אוהב את המותג. אליאור זכאים, זה יואב מאור, זה כבר, אתה יודע. שם של כסף יואב מאור. זה כבר, שם של טייס, אתה יודע. אולי נעשה שם אמצע, יואב כסף מאור, זה יכול להיות מגניב. אני דווקא מעדיף יואב טייס מאור, כאן הכברנית שלכם. זה כמו אליאור זכאים, שזה שם של... להתחיל להביא טייטלים, אבל לא קשורים אליך עם שם תואר כלשהו, ולהוסיף אותם לשם שלך. תשמע, אליאור זכאים זה לגמרי שם של עורך דין. כאילו, אתם... איתי אתם תמיד יוצאים זכאים. אני לא מבין למה אתה מתעסק בכסף במקום בללכת ולהיות משפטן. אבל זה... אליאור חופש כלכלי זכאים. זה... אני נוסיף איזה כמה שמות. זה לפרק אחר. זה לפרק אחר. אז מה מחכה לנו בפרק הקרוב, הנוסף, בפודקאסט הזה? אנשים לא מפסיקים לחכות, אנשים לא מפסיקים לשתף, להעלות אותנו בסטוריז. והם אומרים לי, תגיד לי, מתי פרק נוסף? אז הנה פרק נוסף. אבל הפרק הקרוב הוא קודם כל פרק כמו כל פרק שאנשים מאוד רוצים ומאוד כדאי להם לשמוע, אבל אנחנו עושים אותו על רקע של משהו שהוא לא כל כך טוב וחיובי. כלומר, בתקופה האחרונה אנחנו רואים הרבה בחדשות, רואים הרבה בתקשורת, מקרים של רצח, של דקירות, של אלימות. שערנו מאוד רב. אנחנו רואים דברים שהם קורים בעיקר בכביש. אבל הם לא קורים רק בכביש, הם קורים בעיקר בכביש, או שזה הדבר שהתקשורת הכי אוהבת להציג. אבל אנחנו עדים להרבה מאוד מקרים של אלימות, למקרים של מכות. היה את יורי שנרצח בעצם על ידי מישהו שפשוט אופנוען בא אליו, דקר אותו, לקח חיים של בן אדם. למה? כי הוא כנראה העיר לו שהוא נסע באדום. כן, אנחנו חשופים למקרים מזעזעים בתקופה האחרונה, והיה חשוב לנו גם לבוא ולדבר על זה. נושא לא פשוט, נושא מורכב. נושא קשה מאוד, נושא שאתה יודע, היה סקר. עכשיו, אני לא יודע עד כמה הסקרים האלה של הטלוויזיה הם באמת סקרים אמינים, אבל אני כן יכול להאמין לדבר הזה, שהיה סקר ש-90% מהישראלים נחשפו למקרה של אלימות בכביש. עכשיו, מה זה אלימות בכביש? זה יכול להיות מכות, אבל זה יכול להיות גם סתם, איזה מישהו צועק לאיזה נהגת, מה זה, איך את נוסעת? זה גם אלימות בכביש. ברור, זה מפחיד, מלחיץ. העניין הוא, ניסינו לפרק את זה, לשבת ולחשוב מה הדבר שגורם לאלימות בכביש. מה קרה בתקופה האחרונה? מה קורה בזמן האחרון? שאנשים כל כך אלימים יותר, כי זה תמיד היה, אבל זה לא היה בהיקפים שזה היום. היום אתה רואה רק, אתה פותח חדשות, אתה רואה רק אלימות בכביש. כן, רק. אתה לא, אין לך, אתה לא מספיק להתאושש מהדקירה של אתמול, אתה רואה את המכות של היום. אתה לא מספיק להתאושש מהמכות של היום, כבר הספיקה להיות עוד קטטה בערב. נהיה חלק מהשגרה. לצערנו מאוד רב. ואנחנו ניסינו להסתכל ולחשוב, מה קורה דווקא עכשיו? למה דווקא עכשיו קורה שיש כל כך הרבה מקרים של אלימות בכביש? במקביל אתה רואה גם הרבה, אתה יודע, אנשים בחופשה שמתחילים ללכת קטטות של כיסאות פלסטיק, לזרוק אחד על השני. אז מה בעצם מניע אנשים לרצוח בכבישים? אז כמו שאתה יודע, ותכף אתה תיתן את ההתייחסות שלך לעניין הזה, לא מאוד קל לחיות בארץ הזאת. והחיים בישראל זה חיים של המון מתח, של המון חרדה, ועכשיו גם כשכל הריביות עולות, ושכל, אתה יודע, היוקר המחיה נהיה אפילו עוד יותר קשה פה, פשוט נהיה מין תחושה כזאת שחיים של אנשים שפשוט מעמיסים עליהם עוד ועוד ועוד ועוד, ומלחיצים אותם עוד ועוד ועוד. נכון. ואנשים פה חיים אנחנו לא בשוויץ. אנחנו לא בשוויץ. אנחנו חיים במדינה שלחיות בה זה מלחיץ, מלחיץ, מלחיץ. אתה כל הזמן צריך לעמוד באיזשהו סטנדרט. אתה צריך לרצות את הבוס שלך, אתה צריך לרצות את הבת זוג שלך, אתה צריך לרצות את הלקוחות שלך, אתה צריך לשלם משכנתה, אתה צריך לממן את הקניות בסופר ואת החשמל שמתייקר. דירת 4 חדרים, חשמל עכשיו זה כבר איזה 2,500 שקל. כן, הכל מתייקר, הכל עולה. ובתוך כל הדבר הזה,
הלחץ פשוט גורם לאנשים לאבד את עצמם. זה לא שאנשים אלימים בהכרח, כמו שלפעמים הלחץ הזה מביא אנשים לכזה מצב קיצוני, שהם פשוט כבר מוצאים את עצמם ברגע אחד של טירוף, פשוט מרביצים, דוקרים, מכים, מקללים. מה הזווית שלך על העניין הזה? למה אתה חושב שאנשים ככה כל כך בסטרס עכשיו? אז קודם אני מחזק את מה שאתה אומר, את הטענה הזאת שבאמת אנשים מגיעים למצבי קיצון. אני אקח את זה גם יותר רחוק. לפני כמה חודשים ראינו המון ידיעות, המון כותרות, שמענו מלא מעט אנשים, על אנשים שגונבים בסופר, ממצב של יוקר מחיה מטורף, אמא לארבעה ילדים שגונבת בסופר טיטולים, גבינה צהובה, דברים, מקרים מזויים, מקרים קשים. ואני לגמרי מחזק את הטענה, זה מגיע מתוך לחץ נפשי, מתוך סטרס מסוים שאנחנו חיים פה בתוך איזושהי בועה. ובאמת היה חשוב שנעשה את הפרק הזה, באמת ברמה האישית. אני הייתי שמח לשמוע פרק הזה. על כל הדבר המטורף הזה, אני נחשפתי גם למקרה אלימות בכביש. גם לא פעם ולא פעמיים, לאורך הרבה מאוד זמן, לאורך תקופות, כל תקופת חיי ראיתי לא מעט פעמים אלימויות, ראיתי בתחנת דלק על שטיפת רכבים. וואו. להיכנס ראשון לתוך השטיפה, אלימות ברמה מזעזעת, אלימות פיזית, מילולית, משהו מזעזע, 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 וכל זה באמת נובע מתוך לחץ, חרדה וסטרס נפשי, שבפרק הזה אנחנו נעסוק בדיוק על למה אנשים מגיעים למצב הזה, ויכול להיות שמי מכם שישמע את הפרק הזה יבוא ויגיד, טוב, אולי אני הרוצח הבא בכביש. אולי אתם... כן, אני לא צוחק, תראה. האנשים ש... קנה לגבינו. לגמרי. אנשים שמאזינים לפרק הזה, זה אנשים שרוצים להתפתח אישית. וכשאתה מתפתח אישית, יש קטע כזה, אני לא יודע אם אני מניח שגם אתה חווית את זה, שכשאתה מגלה התפתחות אישית, אתה מגלה פתאום שאתה יכול לעשות הרבה יותר ממה שחשבת שאתה מסוגל. כן, אתה נהיה כלי. אתה נהיה מכונה. ובגלל שאתה נהיה מכונה, אתה מצליח לעשות גם שלושה אימוני כושר בשבוע, גם לתחזק זוגיות, גם לתחזק עסק, גם להרוויח כסף, גם לעשות השקעות, גם לא יודע מה, להתכונן למראטון ולטוס לחלל. וגם לעשות פודקאסט תפים על החיים. ולעשות פודקאסט תפים על החיים, כמובן. ובאיזשהו שלב, כשאדם לוקח על עצמו הרבה, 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 לפעמים הוא עלול להגיע למצב שהוא לוקח על עצמו יותר ממה שהוא מסוגל להכיל. כי כשאתה כבר מג'גלנג הרבה כדורים, יכול להיות שאתה גם, אתה יודע, אומרים מרבה נכסים, הרבה דאגה. ויש בזה משהו, כלומר, אנחנו רוצים נכסים, אבל זה גם מוסיף דאגות, וכשאתה לא יודע לנהל את הלחץ ואת הדאגה כמו שצריך, הרבה פעמים יכול להיות שתיקח על עצמך הרבה, הרבה פרויקטים, הרבה דברים, כי אתה רואה שאתה יכול ואתה מצליח וזה עושה לך טוב, אבל אתה מכניס יותר לחץ לחיים שלך, ואז הפוטנציאל שיום אחד, מספיק שדבר אחד לא ילך כמו שצריך, אתה תגיד, "יו, אני עכשיו שובר הכל." זה משהו שהוא הרבה יותר מועד לפורענות, הרבה יותר קל לך להגיע למצב הזה, מאשר בן אדם שכל היום, מישהו שעכשיו רק יושב ורואה נטפליקס, איזה דאגות יש לו בחיים, איזה לחץ יש לו בחיים, להספיק לפרק הבא? שהוא פספס, שהוא לא מבין את העלילה? נכון, לגמרי, לגמרי. הלחץ שאיתו אנחנו חיים, הוא נובע בעיקר ממה שאנחנו עושים, מה שאנחנו חושבים, הפעולות שבדיוק עליהם אנחנו הולכים להרחיב ולפרט בפרק הזה. אני אגיד לך גם יותר מזה. הבועה שסביבה אנחנו נמצאים, תראה, אני ואתה יזמים בתחומים שלנו, עם לא מעט עסקים, עושים לא מעט דברים, מקבלים כל כך הרבה אהדה והערצה מהמון אנשים בזכות ענקית. ותודה רבה לכם על זה. כן, בזכות ענקית, וגם אנחנו חיים באיזשהו מרוץ סביב לחץ. סיר לחץ אני אוהב לקרוא לזה. אבל אתה יודע מה יפה? שאנחנו יודעים לנהל אותו היום. עם כלים מאוד פרקטיים שאיתו אנחנו הולכים לעבור אתכם בפרק הזה ושתקבלו. לא מעט כלים מעשיים להבין איך להתמודד עם זה, כי אם זה לא משנה אם זה לרצוח בכביש, להיות בסטרס נפשי, לקחת כדורים, ללכת לפסיכולוג, אלא לבוא ולטפל בדברים. הרבה מאוד אנשים קל להם מאוד להדחיק את הדברים, קל להם אפילו ללכת לפסיכולוג הזה, לדבר איתו ולא לעשות באמת את מה שהם צריכים. הרבה אנשים, סליחה על מה שאני הולך להגיד, הרבה אנשים באמת הולכים לפסיכולוגים והולכים לפסיכיאטרים והולכים לטיפולים ולוקחים כדורים, כי הם מעדיפים להתעסק בלדבר על הבעיה מאשר לפתור את הבעיה. לפעמים הבעיה היא כל כך הרבה יותר פשוטה לפתרון ולא דורשת את כל הטיפולים האלה שאנחנו עושים, אבל יש משהו מאוד ממכר במישהו שמקשיב לך, במישהו שאתה מספר לו, במישהו שאתה כאילו קצת בוכה לו וקצת מקבל אישור, אבל בינינו, אם נסתכל על הבעיות שלנו, אנחנו יודעים הכי טוב איך לפתור אותם. אנחנו יודעים, רק לפעמים אנחנו פוחדים לעשות את הצעד הזה שנדרש כדי לפתור את הבעיה, אז נוח לנו לדבר ולעשות תחושה כאילו לשחק אותה שאנחנו מטפלים ושאנחנו בתהליך, אבל אנחנו לא באמת בתהליך. חד משמעית. אז בפרק הזה
אנחנו דווקא נפנה לאותם אנשים שיש להם הרבה תחומי אחריות בחיים, ושהתחומים האלה מלחיצים אותם וגורמים להם לפעמים לסטרס ולפעמים לכאבים בחזה. זה קורה לפעמים, לי לפעמים, שיש איזשהו פרויקט מאוד גדול או איזה מצגת שאני צריך להציג ללקוח גדול. יש לי לחצים בחזה. ואני כבר מספיק מתורגל כדי לנהל את הדבר הזה, ומספיק כלים פרקטיים שרכשתי כדי שאני אוכל לתת ללחץ הזה. אתה יודע, אומרים, יש משפט שאני מאוד אוהב, יהלומים נוצרים בלחץ. כן. וכשאתה יודע לנהל את הלחץ נכון, אתה יכול להפיק דברים ענקיים בחיים מסכים שלך. מסכים איתך לגמרי. כשאתה לא יודע, אתה יכול להגיע למצב שאתה דוקר בכביש. וזה אגב, באמת ככה. אני מסכים לגמרי, אני גם יותר מזה. מה הסיבה שאנשים היום חיים על כדורים פסיכיאטריים, ציפרלקס, ובן, כל החברים? אתה מתמצא. כן, היא מתמצא כי לא מעט לקוחות שלי היום מדברים איתי על הדברים האלה. וואו. תראה, אני מסתכל לאנשים בפן הפיננסי, הם מתפשטים מולי. אני יודע לאלפי אנשים היום על מה הולך הכסף. ואתה רואה טיפול פסיכיאטרי, טיפול רפואי, והבן אדם מדבר איתך על זה. ולמה בן אדם מגיע למצב שהוא לוקח ובן ציפרלקס, מגיע לשלוותה, לא המועדון בנמל, אלא שלוותה המוסד של האנשים שצריכים בריאות הנפש, מסיבה נורא פשוטה, כי הם רק מתעסקים במה יחשבו עליהם. וואו. וזה גורם עיקרי ללחץ נפשי, לחרדות ולסטרס. חד משמעית. אם היינו מבטלים את הדבר הזה של הפיצ'ר הזה שיש לנו כבני אדם, מה חושבים עלינו, כנראה החיים של כולנו היו הרבה יותר שלווים והרבה יותר נינוחים, והיו פחות דקירות בכבישים. חד משמעית. אני אתן לך גם נתון ממש, אתה יודע, שחור על גבי לבן, נתון יבש, מה שנקרא. 87% מהסטטיסטיקה אומרת שאנשים שיש בהם לחץ, חרדה נפשית, סטרס, מחשבות יתר, זה מהסיבה שהם לא מפסיקים לחשוב מה יחשבו עליהם, מה יגידו עליהם בשולחן בשישי, מה החבר או הבן זוג יגידו עליהם אם הם יעשו א' ב', מה הדודה תגיד עליהם אם הם יעלו סטורי כזה או כזה. אתה יודע כמה אנשים מגיעים אליי מוכשרים? מגיעים אליי אנשים שמתים להיות זמרים, שמתים להכין איזשהו עסק ביתי, שמתים להתפוצץ עם מה שיש להם, אבל הם מאוד סגורים. כי הם לא מוכנים לעשות צעד, כי הם יודעים שיש להם מישהו כרגע בראש, שאם הם יעשו פעולה, הוא יגיב לזה, וברגע שהוא יגיב לזה, או שהם ייפגעו, או שהם יפסיקו עם זה, או שהם יעצרו את מה שהם עושים, והם לא ימשיכו עם זה, והם נותנים לאנשים אחרים לנהל להם את החיים, וככה אתה מגיע למצב של לחץ וחרדה נפשית, כי אתה לא חי את החיים שאתה רוצה, ואתה נותן לאנשים לנהל לך את המחשבות, את הדעות ואת הפעולות. וככה באמת, באמת, בן אדם מגיע לדיכאון נפשי. אם אתם רוצים לחיות חיים ללא דיכאונות נפשיים, לא לקחת כדורים ולא להיעזר בעזרים חיצוניים שיתנו לכם שלווה, תשימו פס על מה שאנשים חושבים. תשמע, זה באמת כל כך נכון. אני, לפני כמה ימים אני ישבתי באיזשהו בר עם איזשהו חבר, והוא עברה שם מישהי שהוא מכיר, אז הוא כזה הכיר בינינו, אמר, יואב, תכיר, זאת ידידה שלי, ככה וככה וככה, והיא שחקנית. ואני אומר לה, שחקנית, מדליק, מה... למה את לא מעלה טיק טוק? איך אתה יודע? אתה מכיר אותי? אתה פשוט מכיר אותי, אני שואל אותה, מה, שחקנית? מה הטיק טוק שלך? אני רוצה לראות קצת דברים שאת עושה, והיא אומרת לי, לא, אני קצת פוחדת להיכנס לשם. אני אומר לה, את נורמלית? שחקנית? ותקשיב, גם לא שחקנית, כאילו, אתה יודע, איזה שחקנית שהיא באמת נראית כמו כוכבת הוליוודית, כי היא מדבר איתך... תוך חצי שנה, אם היא עושה עבודה נכונה, היא מתפוצצת שם. זה מטורף לגמרי, תראה, ואני שואל אותה, מה עוצר אותך מלהתפוצץ ברשתות? כי הבחורה יפה, הבחורה מוכשרת, הבחורה באמת כאילו מאוד מאוד מרשימה. והיא אומרת, אני קצת פוחדת מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, מתגובות לא טובות. וישבנו, ואני אשכרה העליתי איתה את הטיק טוק הראשון בחיים שלה, בזמן שאנחנו יושבים שם בבר. אני חושב שעשיתי את הטובה הכי גדולה לחיים של אותה שחקנית. מסכים. כי היא תבין שלהיות ברשתות, לא רק שזה לא מפחיד, זה אפילו נדרש. ואתה לא יכול לעוף על החיים שלך כשיש לך לחץ ממה חושבים עליך. אתה לא יכול. לפודקאסט שלנו קוראים עפים על החיים. חוק מספר אחת בלעוף על החיים זה לעוף על החיים שלך. אם אתה... צריכים להוציא 10 הדיברות ללעוף על החיים. וואו, אולי לפרק 40. יאללה. יכול להיות. באמת, אבל לעוף על החיים שלך, אם אתה עף על החיים שלך, אבל במקצוע שלא מעניין אותך, ולא באמת מגשים את החלום שלך, ולחוץ מה חושבים עליך, אין דבר שיותר עוצר את התעופה הזאת על החיים, מאשר להיות מנועל על ידי מה יגידו, מה יחשבו, ואנחנו גם לדעתי צריכים לעשות פרק על איך לסנן תגובות שליליות, כי זה משהו שאנשים מאוד מאוד רוצים, מאוד מאוד מתמודדים איתו, וזה משהו שאנחנו כבר פיתחנו. אתה יודע, אנחנו קמים בבוקר ל-50 תגובות hate כל יום, ו-500 תגובות חיוביות,
ויש קטע, כי גם אם אתה מקבל 500 תגובות חיוביות ואחת שלילית, רוב האנשים מסתכלים על השלילית ומתעלמים מכל החיובי, שזה גם משהו שאנחנו צריכים לדבר עליו, זה לפרקים אחרים, אבל אני אספר לך ככה לסיום, אנקדוטה קצרה. אתה רואה את מה שאני לובש כרגע? מהמם בעיניי. נכון, יפה. חמישה כוכבים. מי ששומע אותנו בספוטיפיי מפסיד. מי ששומע אותנו בספוטיפיי באמת מפסיד, זה המקום להגיד. אתה יודע למה מפסיד? כי הוא לא דירג אותנו חמישה כוכבים. הוא לא עזר לנו להגיע להרבה מאוד אנשים. אז מי שעכשיו נמצא בספוטיפיי שידרג אותנו חמישה כוכבים, מי שרואה אותנו ביוטיוב, דרך אגב, לא אמרנו לכם את זה, אבל תלחצו על על הכפתור הקטן של הרשמה כמנוי, ואז יופיע לכם פעמון קטן, תלחצו עליו, זה יעזור לכם לקבל עדכון בכל פעם שאנחנו מעלים תוכן חדש. ולהספיץ את הטוב שלנו לכל העולם. לגמרי. אז בקיצור, לגבי מה שאני לובש כרגע, מי ששומע אותנו בספוטיפיי, אני לובש, אני יכול להגיד להם הכל כרגע, כי הם לא רואים. אני לובש סמלה ורודה. נצנצים. לא, אני לובש חולצה מנומרת מאוד יפה של חברה מוכרת, חברה קטנה ולא מוכרת בשם אדידס. בכל מקרה, עד לפני כמה שנים, לא היה לי בחיים אומץ ללבוש דבר כזה. לא היה לי. הייתי מסתכל על זה בחנות ואומר לעצמי, וואלה, איך הייתי רוצה להיות מהאנשים שלובשים את הדבר הזה? כן, אבל הייתי לובש, אתה יודע. מסתכל כזה ואתה יודע, מעורר, מעורר קנאה בעצמך קצת מולם. כן, זה לאנשים אחרים, מוחצנים יותר, כאלה שיכולים להרשות לעצמם ללכת עם משהו כל כך צעקני. ובאיזשהו שלב אמרתי לעצמי, פאק איתה, אתה חי פעם אחת, תלבש את החולצה המנומרת. ואתה יודע, לפני כמה פרקים גם צילמנו איזשהו סרטון שגם לבשתי שם איזושהי חולצה קצת ככה צעקנית, ואני קיבלתי תגובות, כל עוד אתה לובש את החולצה הזאת, אין לי מה להקשיב לך. וזה בדיוק התגובות, זה בדיוק התגובות שרציתי, כי אני אומר, אם אנשים שמו לב למה שאני לובש, זה אנשים שמגיבים דבר כזה, זה אנשים שאין להם שום אומץ ללבוש דבר כזה. ברגע שאני לובש משהו שלאחרים אין אומץ, וואלה, שיחקתי אותה. קל. קל. אז מבחינתי, זה שאני יכול ללבוש כזה דבר, זה רק מראה לי איפה התקדמתי במקום של לא לשים פיפ על מה אנשים חושבים. קל, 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 קל. אבל נמשיך לדבר אחר. אתה דיברת על זה ש-78, 78? 87. מטורף. 87. וזה רק עולה הסטטיסטיקה ש-87% מהאנשים שנובע בהם לחץ, זה רק ממה יחשבו עליהם. זה מטורף לגמרי. 87, כי הרשתות החברתיות כל הזמן רואים אותנו, כל הזמן לא חושבים עליי, כל הזמן מה, איך זה נראה בסטורי. אנחנו מדברים על זה גם בסדנה, ממה בן אדם מגיע ללחץ כלכלי, מה שקר אכן ואהב על הסטורי, שהוא רואה את חבר שלו בדובאי. לגמרי, כל הזמן צריך לקנות את היותר יקר ממה שיש בסטורי של חבר שלו. אז אם 87% מהלחץ נובע ממה יחשבו עלינו, אני יכול להגיד לך שיש לי איזשהו טריק שאני משתמש בו, שהטריק הזה הוא הוא קצת קשה לפתח אותו, הוא מצריך אימון והוא מצריך מיומנות. נשמע לי פרקטי אבל. הוא פרקטי בטירוף. הם רושמים את זה. איך לנהל את הסיטואציה ברגע שאתה לחוץ, ברגע שאתה במתח, ברגע שאתה בסטרס, ברגע שבא לך להרביץ למישהו או לשבור איזה משהו, או שאתה ממש ממש חרד מה חושבים עליך. כל מה שאתה צריך לעשות באותו רגע זה לדמיין את עצמך, כל אחד איך שהוא רוצה לעשות את זה, עם עיניים עצומות, עם עיניים פתוחות. לדמיין את עצמך שנה מהיום. האם ההתלבטות הזאת, האם הרגע הזה שאני נמצא בו כרגע, האם המתח הזה שאני מרגיש כרגע, האם אני אזכור אותו בעוד שנה? האם מה שאני חווה כרגע הולך להשפיע עליי בעוד שנה? לצורך העניין, אוקיי, אני מתלבט עכשיו, האם אני רוצה ללבוש איזושהי חולצה, או לקנות איזה משהו יקר שאני לא בטוח שיש לי כסף אליו, או שחבר עצבני עליי בגלל שראיתי את ההודעה שלו ולא הגבתי עליה, ואז אני נלחץ ואני כולי בסטרס, אני שואל את עצמי רגע, האם עוד שנה אני אזכור את ההודעה הספציפית הזאת ואת השני וים האלה שהחבר ראה הכחולים, וזה באמת, אני אגיד לעצמי, זה היה שווה את הלחץ? האם אני אזכור את הרגע שהתלבטתי, האם ללבוש את החולצה, זה היה שווה את הלחץ? לפעמים זה כן, כמו בהחלטות גדולות על העסק, כמו ברגעים מאוד מאוד באמת, אתה יודע, תפסו אותך עכשיו בוגד בחברה שלך. זה אולי רגעים ששווה לך להילחץ ויש לך סיבה להילחץ. אבל הרוב הלחץ שלנו נובע מדברים קטנים, מטופשים. הכנת כוס קפה ולא הצעת לחברה שלך גם. דברים קטנים יומיומיים כאלה, שהם לא באמת ישפיעו עלינו בעוד שנה. אז פשוט תסתכלו על עצמכם בעוד שנה, תראו האם הדבר הקטן הזה באמת שווה לי לאבד עכשיו את ההשתונות שלי וללכת לדקור איזה מישהו בכביש בגלל הדבר הזה?
האם הפגישה הזאת שעכשיו אני אולי הולך לאחר אליה, באמת שווה לי כל כך לצפור ולקלל, האם אני באמת אזכור את הפגישה הזאת עוד שנה? רוב הפעמים אתם תהיו כנים עם עצמכם ותראו שלא. חד משמעית שלא. אין פה שאלה. טוב, אם בהסכינה נסיקנו בטיפים מעשיים, אז תן את האנקדוטה שלי כטיפ מעשי. לוקח את מה שאתה אומר, האם אני אזכור עוד שנה ומחזק בריבוע את מה שאתה אומר. טיפ מעשי ממני, איך מפחיתים לחץ כטיפ מעשי? איך? איך יואב? איך? למה אנחנו פה? מגייסים חבר קרוב. מגייסים חבר קרוב פשוט, פשוטו כמשמעו. חבר קרוב מוריד לחץ. מה זה מגייסים? צו שמונה כזה? כן, גייס אותו. חברה קרובה מפחיתה לחץ. למה? כי יש לך למי לפרוק, יש לך עם מי לדבר. ומי מכם ששומע את זה עכשיו ונמצא באיזשהו התמודדות לא קלה עם מצב כלשהו, מצב כלכלי, מצב אישי, גופני, בריאותי, לא פשוט, חפשו את האדם שסובב אתכם, שתפו את זה איתו ותפרקו לו. לא בשביל לקבל דעה כלשהי, לא בשביל להיעזר, אלא רק בשביל לשפוך את זה החוצה, כי מה שנשאר בפנים מייצר הרבה יותר לחץ נפשי. בתור אחד שהיה שומר הרבה מאוד דברים בבטן, בלא מעט זמן, תמיד פחדתי לשתף. תמיד פחדתי לשתף על המצב עם אמא שלי, על המצב הכלכלי, על זה שיש לנו קשיים כלכליים. תמיד פחדתי לשתף, ואמרתי, לא, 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 אף אחד לא צריך לדעת, אף אחד לא צריך לדעת. פאק איט, שחררו את זה קצת. שחררו לבן אדם קרוב אליכם, שאתם יודעים שאתם יכולים לסמוך עליו, ועצם העובדה שאתם משחררים את מה שיושב לכם בבטן, את הקשיים, זה כבר 90% ייפטר. כי אתם מדברים על הדברים, והיקום שומע ועוזר לכם לפתור ביחד איתכם את הדברים. אמן. כי אתם באים במטרה לפתור אותם, במטרה להוציא את זה החוצה ולראות איך אתם מתקדמים משם. אז תהיגו את החבר הזה פה, ותשלחו לו את זה, ותגידו לו שהוא החבר הכי טוב בעולם. זו המטרה שלנו. תקשיב, אתה מדבר על זה, ו... אתם יודעים כמה דברים יואב יודע? וואי, וואי, וואי. אני אגיד לך, יש הרבה אנשים שהם פשוט פריירים. פשוט פריירים. יש, אני מבטיח לך שרוב החברויות ורוב הקשרים שיש בארץ, השיחות שלהם נשמעות ככה. מה קורה, אחי? סבבה. וואלה, מה איתך? כל טוב, אחי, מה איתך? וואלה, מה אומר? סבבה. מה? גבר, מה עושים היום? מה עושים? איפה אתה? תגידו, אתם פריירים או התחלקתם על השכל או מה? אני רואה כבר את הסרטון יוצא לזה. חבר טוב זה חבר שאתה יכול לבוא אליו, לא רק, גבר, מה, אחי, מה, אלא חבר טוב זה מישהו שאתה יכול לבוא אליו, אחי, היה לי יום על הפרצוף, אני לפעמים מרגיש שאין לי ערך בחיים, לפעמים אני מרגיש שאף אחד לא תרצה אותי, לפעמים אני מרגיש שאני אזדקן לבד, לפעמים אני פוחד רצח להישאר בלי אף אחד בעולם הזה, לפעמים אני פוחד להישאר זקן בלי כסף, בלי נכסים, לעזוב את העולם הזה בלי שהשארתי חותם. זה שיחות אמיתיות של חברים, זה שיחות שכשאתה עושה אותם, הלחץ באמת יוצא ממך, ואתה באמת מרגיש שיש לך חבר, שיש לך מישהו לפרוק. כמה שיחות יש לנו שאנחנו פשוט מדברים על הצרות שלנו? וואו. היינו צריכים לצלם את זה, אחי. זה לעלות כפרקים על הצרות שלנו. הצרות שלנו. זה, השיחות שלנו על הצרות זה משהו שכל זבוב על הקיר היה רוצה לשמוע. וואו. טוב, אנחנו לוקחים הוא את מספר זה. לי איך זה לבנות עסק ועל הכאבי גדילה של העסק שלו, ואני מספר לו על הכאבים ועל הקשיים שלי, ועל זה שאני מגייס מלא עובדים, ולפעמים פוחד שאולי קפצתי מעל הפופיק עם ההוצאות שלי בעסק. זה דברים. וואו. זה דברים שאנשים חייבים להבין את זה. כל עוד אתם רק על שיחות של, אחי, מה קורה? מה אומר? מה אומר גבר? מה אומר? אתם חוזרים הביתה, ולא פרקתם את מה שמצטבר לכם פה בבטן, ואני מבטיח לך שהאנשים האלה שאתה רואה אותם דוקרים בכביש ורוצחים בכביש, זה אנשים שאין להם חבר טוב לפרוק את מה שבאמת כואב להם. ובגלל זה גם יותר אנשים רוצחים בכביש מאשר בנות שרוצחות בכביש, או שמרביצות בכביש או שמקללות בכביש. בגלל, לא שבנים יותר אלימים, אבל לבנים יש את האגו של, גבר, מה זה? הם לא יפריקו. בנות מדברות אחת עם השנייה, אז אחותי, תקשיבי, אז הוא, תקשיבי, אני לא יכולה יותר, המניה כזה, את יודעת מה הוא עשה לי? אין מדברות, הן פורקות, וכל הכבוד לכם על זה, כי אין לכם בעיה להראות חולשה. ולהראות חולשה זה הדבר שהופך אותנו לאנשים חזקים יותר. חד משמעית. אמן, כן יהי רצון. אמן. תראה, אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד לחוץ. נרצה או לא נרצה, במיוחד כאנשים שחיים את עולם הסושיאל, כשיווק. כן, אתה גורם לאנשים לחץ. אחד, לא, תראה, הסושיאל עושה גם דברים מדהימים בעולם. מסכים.
בזכות פייסבוק אנשים התחתנו גם. בדיוק, אני הכרתי את חברה שלי בזכות רשתות חברתיות, אנחנו עושים את הפודקאסט הזה בזכות זה שאתה הכרת אותי מהטיק טוק, כלומר זה דברים שהם כן עושים טוב לעולם, פשוט צריך לדעת איך לנהל אותם. כן, אני קורא לזה, אנחנו חיים בעולם השקר, עולם המרמה, עולם שבו הסטורי באינסטגרם גורם לי ללחץ נפשי, ללחץ כלכלי, כי חבר שלי כרגע בדובאי, ואני בעבודה, בארומה, קורא לאנשים במיקרופון, יוסי, ומביא לו את הקפה. אז אגב, יכול להיות שאתה בארומה, שקורא לאנשים יוסי ומביא להם את הקפה, יכול להיות שאתה בפלוס בבנק, והחבר עם הדובאי בחובות מטורפים, מסכים. אבל אתה לא רואה את מה שמתחת לקרחון, אתה רואה רק את הקרחון. בדיוק, בדיוק על זה אני רוצה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. הוצאת לי את המילים מהפה, מה שנקרא. כי זה לא משנה באיזה נקודת חיים אני כרגע, כל זמן שאני מסתכל על מה יש לאחר, בסטורי, על איזה לק ג'ל היסטה, על מה הוא עשה, על מה קורה איתו, על איזה דובאי, על באיזה טיסה הוא נסע, למה הוא במרוקו, למה הוא בדובאי, על איזה סמל יש לו על ההגה, אני מכניס את עצמי לדיכאונות נפשיים, וככה, גבירותיי ורבותיי, נכנסים לדיכאונות נפשיים, ונכנסים לעצבות נפשית, וזה לא משנה מה תעשו כל זמן שאנחנו מסתכלים מה יש לו בסטורי ולאן הוא נסע ומה הוא אכל ואיפה שתו ועושים ומעבירים את הסטורי אחד לשני ותראו איפה הוא נמצא ולמה אנחנו לא שם, ככה נכנסים לדיכאונות נפשיים. ואם אתה רוצה לא להיכנס לדיכאונות נפשיים, שים מיוט לאנשים בסטורי, אל תראה את הסטורי שלהם, תחבא אותם, תשתיק אותם ותן לעצמך לפתח את החיים שלך, כי זה לא משנה מה קורה לאחרים. ובוא נגיד לך גם יותר מזה, תמיד למישהו יהיה יותר יפה, תמיד למישהו יהיה יותר מענה, תמיד מישהו ייסע לחופשה יותר גדולה ממני, תמיד למישהו יהיה יותר כסף ממני. אבל זה שיש לו יותר כסף ממני, לא הופך אותו בהכרח ליותר טוב ממני, ליותר מאושר ממני באלף, לזה שהוא חי חיים טובים יותר. אבל אם אני לא רוצה להיכנס לדיכאונות נפשיים בחיים האישיים שלי, אני חייב לעצור את הרוטינה הזאת להסתכל לאנשים אחרים. כל הזמן וכל הזמן וכל הזמן, ובעיקר להעיף את הנשמות הטובות האלה שכל הזמן אומרים, ראית איפה הוא היה? ראית מה הוא אוכל? ראית מה הוא שתה? לא מעניין אותי, מעניין אותי החיים האישיים שלי, כי אני לא רוצה להיכנס לדיכאון. חשוב מאוד להבין את זה. מה שאתה אומר עכשיו זה הבסיס של התפתחות אישית. אנחנו אוהבים להשתמש במונח הזה, התפתחות אישית. צריך להבין, התפתחות אישית זה לא להשיג יותר. זה לא אוטו יותר יקר, זה לא חופשות יותר יפות. אלו תוצאות. זה לא יותר דובאי. כן, זה אפילו לא תוצאות, זה התפתחות אישית קורית ברגע שפחות אכפת לך מה אחרים חושבים עליך. נכון, אבל בסוף, בהכרח, אוטו יפה הוא תוצאה, כמובן, אם זה משהו שאתה יכול לעמוד בו, הוא תוצאה של מי שהפכת להיות. לדוגמה, כסף. כסף הוא תוצאה של עסק מצליח. עסק מצליח הוא תוצאה של אדם מצליח. מסכים. כל ההשתלשלות אירועים. מסכים. ואדם מצליח זה אדם שקודם כל, כמו שאמרת, עושה מיוט לכל הדברים מסביב. ואתה יודע, לעשות מיוט זה גם, זה לא רק לעשות מיוט באינסטגרם ולא לראות את הדברים שהם מעלים, זה לעשות מיוט גם למה שהם אומרים. כלומר, שאתה שומע בן אדם עכשיו יכול לבוא אליך, וככל שאתה יותר מצליח, אתה יותר שומע אנשים. אליאור, מה זה הדבר הזה שעשית עכשיו? מה אתה עושה עכשיו סדנאות קבוצתיות? מה, יש בזה כסף? יש בזה זה? יש בזה? למה אתה לא הולך לעשות ככה? למה לא נדלן? למה לא ביטקוין? למה לא קריפטו? למה לא... ואתה צריך לדעת להשתיק את זה, ולא לשמוע. וכאילו... כן, זה סופר קשה. זה סופר קשה, וזה גם סופר קשה בלי לתת לבן אדם מולך תחושה שהוא מעיק עליך. כי אנשים לפעמים רוצים לעזור, הם חושבים שככה הם עוזרים, כשהם באים ומתחילים לפרוס את כל המשנה שלהם, וזה דברים שהרבה פעמים מכניסים ללחץ. כן, אנשים אוהבים להכתיב לאנשים איך לחיות החיים בו, בזמן שהם לא חיים את החיים שהם רוצים. ובאמת אחת השיטות, כדי באמת לסנן את הדבר הזה, זה להשתמש בשיטת ואז מה. אתה מכיר את השיטה הזאת? נשמע שיטה לכתוב אותה. שיטת ואז מה, זה שיטה שאנחנו, מישהו שאנחנו מכירים האמת לימד אותנו אותה, והיא פשוט שיטה מדהימה. אני חושב שמאז שיש לי את השיטה הזאת בחיים, אני הרבה פחות בלחץ, הרבה פחות. שיטת ואז מה, זו שיטה שאומרת שברגע שאתם לחוצים ממשהו בטירוף שלכם, בין אם זה מבחן גדול, ראיון עבודה, פגישה חשובה, דייט, כל דבר, you name it, אתם פשוט שואלים את עצמכם, מה יקרה ברגע שהדבר הזה ייקשל, יהיה כישלון טוטלי, אתם תתבזו שם לגמרי. לצורך העניין, הדייט הזה הולך להיות דייט גרוע. ואז אתם שואלים את עצמכם, ואז מה? אז אני אשלח לה הודעה שאני אשמח להיפגש עוד פעם. והיא תגיד לא. ואז מה? ואז אני אהיה קצת לבד. אוקיי, ואז מה? ואז יהיה לי מבאס תקופה. ואז מה? אני אולי אכיר מישהי אחרת. ואז מה? אני אציע לה להיפגש. ואז מה? היא אולי תגיד כן. כלומר, אתם תמיד תראו... ואז תתחתנו!
אתם תמיד תראו, ספוילר, שבסוף כל ה-ואז מה הזה, קורה משהו טוב. 2000 years later. או במקרה הכי גרוע, ואז מה? נמות. יופי, אז מתתם, אתם גם ככה כבר לא חיים כדי לסבול מהדבר הזה. אז אתה בן אדם אופטימי. שיטת ואז מה. זה אופטימיות אמיתית, אני לא צוחק. זה באמת אופטימי. לדעת שאנחנו נמות זה מאוד אופטימי. נכון, לדעת שאתה הולך למות ולחיות עם זה בשלווה, איזה כיף זה. איזה כיף. כן. אימאלה. אנחנו צריכים לעשות פרק על המוות. זה משהו שאנחנו צריכים לעשות אותו. מטורף, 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 מטורף. טוב, אתה מוכן, עכשיו זה הולך להיות קצת קשה. הדרך הבדוקה, סליחה. הדרך הבדוקה, לא להיות בלחץ נפשי בחיים, זה לעשות כמה שיותר כסף. צ'יצ'ין, צ'יצ'ין. אבל אומרים שכסף גורם ללחץ בחיים. מי אומר את זה מעניין? האם זה אנשים עם כסף או אנשים בלי כסף? מעניין אותי, כן. עכשיו יש את כל הנשמות הטובות. יש לך אנשים עשירים מאוד לחוצים. אוקיי, אני מסכים. סימן שאין להם פה עוד סיסטם מספיק חזק וניהול מספיק חזק למה שהם עושים. עכשיו, גם אני מפתח את זה, וגם אני עדיין בשלבים מאוד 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 מסיביים בחיים האישיים שלי, אין פה שאלה בכלל. ולחץ הוא כחלק מזה, וזה מעולה לנו. אבל הסטטיסטיקה מוכיחה שככל שיהיה לך יותר כסף, ככה אתה תפתור יותר בעיות בחיים. בעיות נוחות, בעיות של להגיע ממקום למקום, בעיות של להעניק לעצמך את מה שאתה רוצה, בעיות של מזון, של טיפול בעצמך, טיפול תרופתי, בריאותי, טיפול בעצמך באופן אישי, טיפוח, אתה תפתור הרבה בעיות שמונעות את החיים שאתה לא רוצה. ואז, ברגע שיש לך יותר ויותר כסף, אתה יכול להקנות לעצמך יותר פתרונות לבעיות. עכשיו, ברגע שיש יותר בעיות, אוטומטית נהיה יותר לחץ בחיים, כי יש לך יותר בעיות. אז אם אתה מגיע עם משהו שמייצר לך פתרונות לבעיות שלך, ניצחת את המשוואה. זה אומר שככל שיהיה לך יותר כסף, בצורה אוטומטית, הלחץ שלך יפחת. תשם לב, מי עכשיו האנשים שנלחצים כל הזמן? האנשים שמה קורה להם למשכנתה? עולה. עולה. שהחשמל עולה. שחשבון המים עולה. סופרמרקט. סופרמרקט, הארנונה, שטראוס, כולם מעלים מחירים. מי נלחץ מזה? אנשים מעוטי יכולת. עכשיו, אם היה להם יכולת כלכלית, מה הסיבה להילחץ מעוד עלייה של 5 שקלים בשוקולד? או 10 שקלים בחלב. נכון, זה לא כיף, אבל זה לא סיבה להיכנס ללחץ. עכשיו, תבין כמה אנחנו לא מבינים כלכלית, וכמה אנחנו מאחרים כלכלית, למצב שהגענו שבון החלב בעוד 3 שקלים, מרתיע אותנו ומכניס אותנו לסטרס, ואז אנחנו עולים, ויש לך כותרות, מחרימים את נובה, מחרימים את שטראוס, ומה יקרה עוד חודשיים? יקנו כמו גדולים יקנו. מה יקרה עוד חודשיים? לא תקנו. מה, זהו, לא תקנו יותר גבינה, או ביצים, או חלב, או נייר טואלט, זהו, אוקיי, החרמנו אותם 3 שבועות, 4 שבועות, הם הורידו את המחיר. ומה יקרה עוד חצי שנה? עוד שנתיים, מה יקרה? גדם, מה יקרה? לא יעלו את המחיר, מה האופציה? זה עסק, הוא חייב לעלות מחירים, הוא חייב להתפתח, הוא חייב לצמוח, ובואו נגיד לכם גם יותר מזה, כל התעמולי מחאות, הפגנות, מבחינתי בולשיט. זכרת, כי אתה לא יכול לעצור כלכלה שמתפתחת, אתה לא יכול לעצור את זה. להפגין נגד העלאת מחירים, זה כמו להפגין נגד השמש ונגד הירח. כן, בדיוק, להפגין... נגד החורף, העם דורש, קיץ לתמיד. כן. זה יכול להישמע טוב, אבל זה לא עושה כלום, זה שום הבדל לא יעשה. אני אומר לכל הנשמות הטובות שמפגינות על העלאות מחירים, כל הכתבים שאומרים, בואו נחרים את טונה, בואו נחרים את תנובה, בואו נחרים את זה. אני שואל שאלה כזאת, בואו ניקח 10 שנים אחורה. ב10 שנים האחרונות האלה, עם כל ההפגנות והאנרגיה שבזבזתם, לא התייקו המחירים, מחירי הדיור לא עלו, הגבינה צהובה לא עלתה, מחירי הביצים לא עלו, המשכנתאות לא עלו, החשמל לא עלה, אז כל תקופה אתם עושים הפגנות, ויוצאים, ועושים בלגן, ובואו נעצור את זה, ובואו נדחה את זה, ואז מה החברות הגדולות אומרות? אין בעיה, נכננו, אנחנו מורידים מחירים. אחרי 4 חודשים מעלים מחירים את החזרה, מעלים את המחירים חזרה. אז אל תיתנו לאנשים לשחק לכם במוח. ואיפה אני שם את המיקוד של האנרגיה שלי, בשביל לא לדאוג מזה שהגבינה הצהובה תעלה? עליי. עליך. מעולה. אם האנרגיה עליי, ואני משקיע בה, ואני משקיע בעצמי, אני לא אדאג מכסף, כי האנרגיה והמיקוד והפוקוס והזמן שלי מושקע עליי, ואני אוטומטית מייצר יותר כסף בחיים, שגורם לי לפחות לחץ במהלך החיים. לגמרי. אני יכול להגיד לך שיש את העניין הזה של... האם עדיף לבכות בפרארי או לבכות בסוברו? וכנראה שעדיף לבכות בפרארי. כי כשיש לך את הכסף בצד, או בהנחה שלבן אדם עם הפרארי יש גם כסף בצד והוא לא בזבז את הכל על פרארי,
בהנחה ויש לך כסף בצד, זה נותן לך רוגע, זה נותן לך שלווה, זה נותן לך קרית ביטחון בחיים. אני, בגלל שאני צברתי איזשהו סכום יפה בצד, שאני יודע שאני לא נוגע בו והוא משרת אותי למקרה חירום, אני יודע שלא משנה מה קורה בחיים שלי, אני תמיד מכוסה. אני תמיד רגוע. קורה לו עלינו איזה מקרה חירום, אני יודע שיש לי כסף להתמודד איתו. בגלל שעבדתי שנים וצברתי את הסכום הזה, והשקעתי אותו בצורה נכונה, ולא פירקתי אותו על חופשות ועל הנאות ועל בילויים ועל מה שנקרא חיים רק פעם אחת. באמת צברתי את הסכום הזה, ואני יכול להגיד לך שהאנשים שדוקרים בכביש, האנשים שעכשיו אתה רואה אותם מרביצים והולכים מכות בכבישים, זה לא אנשים שיש להם הרבה כסף בצד, זה כנראה אנשים שחיים מהיד לפה ושיש עליהם המון לחץ. בן אדם שיש לו כמה מיליונים בצד והוא חי חיים רגועים, ממש לא כזה אכפת לו אם הוא לא יתפוס את הרמזור הזה. מסכים איתך. יש לו את הזמן, הוא יכול לקחת את הרמזור הבא, הוא לא חייב להגיע לפגישה בדיוק על הדקה. אין לו אנרגיה, הוא לא מתעסק באנרגיה בכלל לריב עם מישהו. בדיוק. הוא לא ממקד את האנרגיה שלו שם. כי הוא לא בהישרדות יומיומית. אז מה שאנחנו אומרים לכם פה זה, קחו עכשיו את החמש, שש, עשר שנים הקרובות שלכם, אל תפרקו את המשכורת שלכם, תחסכו ותשקיעו את הכסף, תייצרו לעצמכם כזאת קרית ביטחון, שאתם תהיו רגועים, והחיים שלכם פשוט יצבעו בצבע הרבה יותר טוב ורגוע. אני מבטיח לכם שאתם לא תדקרו אף אחד ולא תרצו לדקור אף אחד בכביש, כשיש לכם כמה מיליונים טובים בצד, או כמה מאות אלפים אפילו. מי שלא מצליח להגיע למיליונים, גם מאות אלפים זה בסדר, מי שמצליח גם עשרות מיליונים זה בסדר, כל אחד ומה שמתאים לו, אבל תייצרו את השקט הנפשי הזה. כסף זה לא רק משהו שעוזר לכם לקנות, הוא גם עוזר לכם לחיות חיים שקטים ורגועים. כסף זה רוגע, זה אנרגיה. טוב. גם אם אתה בן אדם טוב, הכסף יהפוך אותך להיות טוב יותר. נקודה. נכון, נכון, נכון. כסף זה, אתה יודע, אומרים שכשאתה שותה אלכוהול, כשאתה שמח, אתה שמח יותר, וכשאתה שותה אלכוהול, כשאתה עצוב, אתה עצוב יותר. כשיש לך כסף ואתה אדם רע, אתה תשתמש בכסף הזה למטרות רעות. כשיש לך כסף ואתה אדם טוב, אתה תתרום, אתה תייצר תוכן, אתה תייצר ערך, כמו הפודקאסט הזה שלנו. אני מעדכן את עצמי כל יום, אני חייב להיות עשיר. מסיבה נורא פשוטה. כי ברגע שאני אהיה עשיר יותר, העולם יתעשר בזכותי הרבה יותר. מנטרה מדהימה. העולם צריך אותך עשיר. אני חייב להיות עשיר. העולם צריך אותך עשיר. ואני אגיד לך עוד משהו. גם לא עשיר, מולטי מיליונר. מולטי מיליונר. כי המולטי מיליונר שבי יעזור לכל כך הרבה אנשים. אני אגיד לך משהו. אני חייב את זה. לא להיות עשיר, ולא לנסוע ברכבים יקרים, ולא לגור בדירה יקרה, ולא להראות חיים של עושר ושל שפע, ולא ללכת עם השעון היקר, ולא ללכת עם החולצה היפה המנומרת, לא לעשות את זה מתוך פחד מה יגידו ומה יחשבו, זו אנוכיות, זו אנוכיות מגילה שלך, זו אנוכיות דוחה שלך. אם אתה יכול היום לקנות את המרצדס ואתה לא נוסע במרצדס, אם אתה יכול לנסוע בלמבורגיני ואתה לא נוסע בלמבורגיני, זו אנוכיות מגילה שלך, כי אתה רוצה שהילד הזה מהשכונת מצוקה שאתה עובר לידו עם הלמבורגיני יראה אותך ויגיד, אני רוצה להיות ככה יום אחד, אני אוכל להגיע להיות כזה יום אחד. אתה רוצה להראות שאנשים יכולים להגשים את החלום שלהם, אתה רוצה להיות החלום של אנשים. אני הגעתי לאן שהגעתי לא בגלל שזה הגיע משום מקום, אני הגעתי לאן שהגעתי כי ראיתי מצליחנים, ראיתי את גרי וי, ראיתי את גרנד קרדון, ראיתי את דור אקשטיין, ראיתי את נועה קירל, ראיתי אנשים שמכלום הפכו להיות משהו גדול, ואמרתי לעצמי, אם הם הצליחו, גם אני יכול. כי לא כולם הגיעו מבית עשיר. אני לא הגעתי מבית עשיר. וזה שאני יכול להגיד היום שאני לא דואג מכסף, זה בזכות זה שראיתי את העשירים, שאומרים, כן, עשינו את הכסף. כן, יש לנו את ההשקעות, יש לנו את הנכסים. עשירים שמשתמשים בדברים האלה למטרות חיוביות. ואני אומר, וואלה, יש לאן לשאוף. אז חברים, אם יש לכם, תדאגו שידעו שיש לכם. אחרת, זו אנוכיות. זה לא לעוף על החיים. להיות צנועים, זה לא לעוף על החיים. חד משמעית. טוב. צריך להבין גם שבסוף חלק מההצלחה שלנו בחיים היא תלויה בהמון אחריות, היא תלויה בהמון לחץ, אין פה שאלה, אבל אם נדע לנהל אותו בצורה הטובה ביותר, אנחנו נהיה הרבה יותר נינוחים, יהיה לנו הרבה יותר קל. ואני זוכר שישבנו וכתבנו את הפרק וגם דיברנו על זה שאני מחזק את מה שאתה אומר, ואני בוחר להגיד את זה גם אחרי זה תחזק אותי, שמה שכרגע עושה רע לאדם הוא צריך לשחרר אותו, אם זה הזוגיות שלו שהוא צריך לעזוב אותה כרגע, אם היא משרה עליו את הלחץ ואת הסטרס ואת הקושי. זוגיות אמורה להעצים אותך ולעשות לך טוב. נכון שיש קשיים, אבל אם היא בעיקר קשיים ובעיקר לחץ, שחרר את הזוגיות. כן. היא לא בשבילך. אותו דבר לגבי עבודה. אם אני כרגע עובד בעבודה שיש בה לחץ ויש בה סטרס והיא לא מועילה לי ואני אפילו לא מרגיש שאני מתקדם בה ואני רק מקבל תחושה לא נעימה ממנה, מה הסיבה שאני אשאר? תשחררו את הפחד הזה, תשחררו את מה שיושב לכם כרגע בראש, שאתם שומעים את הפרק הזה,
כי יכול להיות שמחכה לכם דלת מטורפת אחרת, זה מצחיק אותי, אתה יודע, הגיע אליי איזשהו זוג, שהבת זוג, אני לא אזכיר את שמה, עזבה מוקד ביטוח מאוד חזק, שהיא הרוויחה בו 9,500 שקל נטו. והיא אומרת לי, תקשיב, אני עוזבת את מקום העבודה, ואני לא יודעת מה יהיה איתי. אני לא יודעת מה הולך לקרות איתי. אני לא יודעת. אני לא יודעת לאן החיים הולכים להוביל אותי. 3 חודשים אחרי זה, היא עובדת במתחרים, ומרוויחה 12,000 שקל נטו, בפחות זמן. היא עבדה מ-8 עד 6:30, ועובדת היום מ-9 עד 4. רספקט. וזה מצחיק, זה מדהים. כי לא משנה איזה דלת נסגרת לנו כרגע בחיים, אני אף פעם לא יודע מה הדלת הבאה שנפתחת לי. לא יודעים. זה הקושי. רק ההוא למעלה יודע. נכון. והחוסר ודאות הזה יכול להרער בן אדם. מדי פעם תנו לחוסר ודאות הזה לשחק איתכם. תשחררו קצת את הוודאות, ותראו שבום, דברים טובים יותר נפתחים. מסכים איתך לגמרי. מסכים איתך לגמרי. משהו לא טוב לנו בחיים, לא חייבים להחזיק פה בכוח. הרבה אנשים גם אומרים, וואלה, אני כבר בשנה שלישית של התואר, ואני סובל מכל רגע, אבל מה, כבר למדתי שנתיים. כבר אני פה, כבר למדתי שנתיים. מה, זה עושה לי רע. אני לא ישן בלילה, השערות שלי כבר כולם לבנות, הכל כבר, השערות שנשארו לי בכלל, הכל כבר נשאר. ואני בסטרס, ואני עם כאבים בחזה, ולא טוב לי בחיים, ואני מתעורר בפאניקה כל יום. אבל אני אסיים את התואר הזה, אני אעשה את השנה השלישית. בונה, למה? למה? כל הסימנים ביקום מאותתים לך שאתה לא נמצא במקום הנכון. איך אני מעריך את האנשים שאומרים לי, אני עכשיו הייתי עם הכסף, הייתי עם התואר, הייתי עם כל הדברים, עזבתי הכל למשהו שעושה לי טוב. חבר'ה, אנרגיה טובה זה הדלק שיביא לכם את הכסף, את ההצלחה, את השפע. ויש לי גם עוד דבר נוסף שהוא קצת, אני לא יודע, הוא קצת שנוי במחלוקת להגיד אותו, אבל אני חושב שזה חשוב להגיד. יש מין עניין כזה של אנשים אומרים, צרת רבים נחמת טיפשים. כלומר, שאם אתה מסתכל עכשיו ואתה רואה שמישהו אחר סובל, ואתה מפיק מזה איזשהו שמחה או נחת, זה אומר שזה לא הדרך הנכונה לנהוג. אני כן חושב לפעמים שכשיש לי מצבים של לחץ או של פאניקה או של חרדה או ימים קשים, אני כן אוהב שנייה להסתכל על אנשים אחרים שנמצאים במצב הרבה יותר גרוע משלי, בין אם זה להסתכל בהיסטוריה ולראות שהיו תקופות שלא הייתי בלחץ בעבודה, כי לאנשים היה לחץ של אם לא יפציצו אותם מחר, מלחמות, עולם, לא עלינו, או אפילו אתה יודע, אם אני קצת מרגיש לא טוב, אני יכול להסתכל על אולימפיאדת הנכים, ואני רואה אנשים בלי רגליים, עושים לך דברים ורצים חריצות, ומבצעים לך פעולויות אקרובטיות שאני בחיים לא אצליח לעשות אותם, כאילו לפעמים לראות שאנשים אחרים נמצאים במצב הרבה פחות טוב, עם תנאים הרבה פחות טובים ומצליחים, מנחם אותך. זה מכניס אותך לפרופורציות. אני לא אומר, איזה כיף שאני לא הם, אני אומר, וואלה, אם הם יכולים, אז גם אני יכול. אם אנשים שרדו מלחמות, שרדו שעות גרעיניות, שרדו, אתה יודע, קורונה, שרדו מפלות כלכליות, שרדו נכויות פיזיות ומחלות קשות, מי אני להתלונן על זה שאני מאחר בכמה דקות לפגישה, כי פספסתי את הרמזור, או כי פספסתי את הפנייה בווייז, או כי לא יודע מה. אין לנו זכות להתלונן על דברים כאלה, כשאנשים יתגברו כבר על דברים כל כך הרבה יותר גדולים, ותזכירו את זה לעצמכם. קצת קשה לכם בגלל שהבחורה שאתם יוצאים איתה, הקרש שלכם, זה, הסתכלה על ההודעה שלכם ולא ענתה, תזכרו שיש אנשים שלא היה להם את בכלל את היכולת הזאת לשלוח הודעות בלחיצת כפתור, כי הם היו צריכים לשלוח מברק או יונה, והם היו צריכים לחכות כמה ימים בפאניקה, האם הבן אדם בכלל ראה את הדבר הזה והאם זה הגיע. חד משמעית. פרק מדהים. פרק מעשיר. אתה לא יודע כמה אני לוקח מהפרק הזה גם לחיים האישיים שלי, כי שוב, אני חוזר ואומר, אנחנו חיים מלאים בלחץ ובסטרס, אין מה לעשות, אנחנו חיים בתרבות כזאת, לא רק במדינת ישראל, בכל העולם כולו, כולנו אוהבים להראות כמה יש וכמה אין וכמה חסר וכמה טוב וכמה רע, ואנחנו כל הזמן ניזונים איזשהו לחץ סביבתי, זה לא משנה איפה גדלנו, איפה אנחנו חיים עכשיו, הכל פה לחוץ, במיוחד במדינת ישראל, שתיקון קטן בכביש, כולם עומדים בפקקים, כולם לחוצים, כולם חסרי סבלנות, אבל אני לוקח המון מהפרק הזה, ואני מאמין שגם אתם לוקחים המון מהפרק הזה ככלים מעשיים, בין אם זה ממני, בין אם זה מיואב, ככלים מעשיים לחיים האישיים שלכם, על איך להתמודד עם הלחצים שלכם, עם איך להבין טוב יותר את החיים, ואיך לא ליפול למקומות הלא נכונים, שחבל שניפול לשם. בדיוק, בפרק הזה באמת, יכול להיות שעצרנו את הרצח הבא בכביש? יכול להיות שבן אדם שחי חיים של סטרס, שעוד שנייה רוצה לדקור מישהו,
אמר, וואלה, הנה, הם נתנו פה כמה כלים. זה שאני... פרק שהורים גם חייבים לשמוע. הורים חייבים. אתם חייבים לשלוח את זה בקבוצות המשפחתיות שלכם, במטרה לבוא ולהראות להורים ולאנשים שאתם אוהבים, את הצד שהחדשות לא יראו לכם. כי בחדשות יראו לכם שהם אנשים רוצחים ויראו לכם תרה. אנחנו מנסים לבוא ולהראות את הטוב שבדבר ואיך אין טוב בדבר, כן, אבל איך לקחת ולהפיק מתוך ה... דברים האיומים האלה, את השיעורים לחיים האישיים מתוך שלנו. מתוך הלחץ צריך ליצור את היעלום. לסיום, אז בוא נספר להם על... רוצה להודיע להם את ההודעה? בוא נודיע להם על ההודעה הדרמטית יאללה, שלנו. מכיר, זוכרים שבקורונה כל 8 בערב היה ראש הממשלה ימסור הצהרה דרמטית לתקשורת? אז הנה, עכשיו אנחנו מוסרים... זרחים ואזרחיות. מוסרים הצהרה דרמטית לתקשורת, חברים. אנחנו רואים את הבקשות שלכם, אנחנו רואים את ההודעות שלכם, אנחנו רואים את השיתופים שלכם. זה מצחיק, בחודש הראשון שלנו היה לנו 200 משמעות, עכשיו זה, אתה יכול להוסיף לזה כמה אפסים טובים לדבר הזה, זה באמת משוגע, ובגלל שיש כל כך הרבה אנשים שרוצים שנוציא יותר מהדבר הזה שנקרא אפים על החיים, אנחנו פותחים קבוצת וואטסאפ, קבוצת וואטסאפ אפים על החיים VIP. מה זה אומר? זו קבוצת וואטסאפ שאנחנו הולכים להוסיף את המאזינים והמאזינות הקבועים שלנו, אתכם, את האנשים שבאמת רוצים לעוף על החיים הסיירת. במקסימום. כן, הסיירת. זה סיירת עפים על החיים. את הסיירת מטכל ואת ה... ככה באמת את ה... רוצים לייצר סביבה עם הלבב. את הקורס טייס של עפים על החיים, של הקורס טייס של טסים על החיים. טסים על החיים. אז אנחנו הולכים לפתוח... רישיון עפים. לפתוח קבוצת טייס, קבוצת וואטסאפ משותפת איתי ועם אליאור. שים לב רק, יואב, חשוב לציין להם שאיתי מוגבלת במספר היא אנשים. היא תהיה מוגבלת במספר אנחנו אנשים. לא אנחנו נעשה גיוסים לקבוצה הזאת כל פרק זמן מצומצם. כרגע אנחנו רוצים פרק, כמות של 100 אנשים ראשונים, ככה זה מספיק בתור התחלה. 100 המאזינות ומאזינים הכי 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 פעילים, הכי משתפים, הכי באמת אלה ששיתפו אותנו הכי הרבה, שהמליצו להכי הרבה חברים. אנחנו רואים את זה, יש לנו סטטיסטיקות. כן, אנחנו באמת גם רוצים לבוא ולהגיד, סליחה שאני כותב אותך, חשוב לנו שאנשים שכל הזמן משתפים, אנחנו חייבים להם הכרת תודה. אז אם אתם חלק מהאנשים שמשתפים, כמובן שיש לכם את הזכות ראשונים, ואם אתם כרגע שומעים אותנו ורוצים להיות בזכויות ראשונים, אז שתפו, שתפו אותנו בסטורי, תהיגו, תעלו, לא בשבילנו, בשביל להפיץ את הטוב הזה, וכמובן יהיה לכם את הזכות ראשונים תמיד להצטרף לכל דבר שהוא, כי בסוף אנחנו חייבים לכל אותם האנשים שבכל שבוע מעלים אותנו, מתהיגים אותנו, שולחים את הפרקים, אבל רגע, בוא נגיד להם מה יצא להם מהקבוצה הזאת. אז בקבוצה הזאת, קודם כל, אנחנו נתייעץ איתכם לגבי רעיונות לפרקים לפני כולם. אנחנו נשאל מה דעתכם על הפרקים. נדבר ביחד, נעזור לאנשים באמת להבין יותר את הדברים שאנחנו מדברים עליהם בפרקים האלה. ניתן חידודים לדברים אולי שאמרנו ולא הובנו עד הסוף. נרים לאנשים שהצליחו והגיעו ליעדים ולהישגים מדהימים בזכות הכלים שאנחנו נותנים פה. ומעל הכל אנחנו נשתף את הפרקים לפני כולם, לפני שהם עולים לרשתות אנחנו נשלח לכם את הפרקים וניתן לכם לעוף על החיים לפני כולם ביחד איתנו, תהיו בטוחים שזו קבוצה שאתם מאוד רוצים להיות בה, אתם גם תוכלו להכיר ככה אנשים אחרים ובאמת ככה לאט לאט זה יתפתח ויגדל להיות ממש כמו מועדון. אז אם אתם רוצים להצטרף, כל מה שאתם צריכים זה פשוט לשלוח אליי ברשתות או לליאור הודעה, אני רוצה או רוצה להיות בקבוצת הוואטסאפ של עפים על החיים VIP. אז זהו, ואנחנו... עדיף, אני חושב שעדיף שהם יכתבו אפילו בתגובות ביוטיוב. יכתבו בתגובות פה לפרק ביוטיוב אם הם שומעים אותנו ביוטיוב. בדיוק, כי אני ואתה מקבלים מאות הודעות על בסיס יומי ואנחנו לא רוצים לפספס. נכון. ואולי גם נוסיף לינק פה ליוטיוב. במידה ונצליח. כן, נכון. אז אם נצליח נוסיף לינק, אם לא, תגיבו בתגובות. מעולה. אז חברים, תודה רבה שאתם איתנו, תודה רבה שאהבתם איתנו על החיים. תודה רבה יואב מאור, היה לי תענוג לשוחח איתך ולהעביר איתך עוד פרק בסיבוב חיים הכל כך. ואם אי פעם הייתם בכביש, אם אי פעם ראיתם כביש, הרחתם כביש, שמעתם את המילה כביש, אם לא אז הנה עכשיו אתם שומעים אותה, לשתף, לשתף, לשתף את הפרק הזה עם כמה שיותר חברים. ונתראה בפרק הבא.